זה בעיקר מה שהייתי אומר גם למשפחה, כשהייתי חוזר בהתחלה, הם שואלים איך היה, אז הייתי אומר נעים, פשוט נעים לי להיות שם. הסיפור התחיל אצלי כשחיפשתי בית ספר לילדות שלי. המחקר התחיל בשבילהן והמשיך בשבילי. בעצם הלימודים הם חוויה אחת שמתמשכת למשך הרבה זמן. גם פגשתי הרבה מאוד אנשים שלא הייתי פוגש אותם בנסיבות חיי הרגילים, אנשים מכל מיני גווני קשת, גם מחנכים, גם לא, אנשים שחינוך אבל יושב עמוק מאוד בליבם. פשוט להכיר את העיצוב האנושי, או יותר נכון, לתהות על קנקנו של העיצוב האנושי. מכיוון שזה באמת אניגמה עצומה, מה זה המרכבה האנושית המדהימה הזאת, איזה יכולות יש לנו, ועוד איזה יכולות להיות לנו ולילדים שלנו. הבנה מאוד מעמיקה, מי זה הילד שהם הולכים ללמד, או ילדים, ומי הם כמורים שיעמדו מול הילדים האלה. הבנה מאוד מעמיקה לגבי מהו הדיאלוג הבלתי נראה שקיים בין מורים וילדים, שאנחנו לא שמים לב אליו, שאנחנו גם לא מכירים אותו כל כך. מורה הוא בן אדם וגם תלמיד הוא בן אדם, וזה מפגש אנושי לכל דבר, והמפגש האנושי הזה הוא זה שחשוב. נושאים שאנחנו דנים בהם הם מאוד ליבתיים, הם בלב העניין של חינוך. כל בן אדם שמציב את עצמו מול ילד ולוקח על עצמו להיות המבוגר בסיטואציה, הכלים האלה יכולים מאוד מאוד לעזור לו. הרגשתי שהשנה הראשונה של הכשרת המורים הייתה לחלוטין בשבילי. היא קידמה אותי מול עצמי, קידמה אותי בעבודה. הרגשתי שאני פתאום מסתכלת על הדברים אחרת. יצא לנו תוך כדי הלימודים לצייר, לרקוד, להציג, לשיר. חוסר ביטחון גורם לזה שאתה נסגר בגבולות שאתה מכיר, ואתה רוצה להישאר שם, כי זה מה שאתה מכיר. כשיש ביטחון, אתה מעז לפרוץ את הגבולות. ראינו שהשיטה עובדת, שיוצאים אנשים משכמם ומעלה, לפחות לפי דעתנו ותחושתנו, בני אדם שאפשר להסתכל עליהם בעיניים, שהם נוכחים בתוך עצמם, ואז אמרנו, יש לנו מה לתת. התבנית מגדלת, מטפחת, דואגת, מלמדת, היא יוצרת מציאות אחרת. מציאות בה כל אחד ואחת חשובים. ההכשרה משתדלת מאוד להיות עדכנית למה שהילדים צריכים עכשיו, והילדים של היום זה בוודאי לא הילדים שהיו לפני 20 שנה או 10 שנים. בוודאי שזה מביא גישות חדשות. יש כל כך הרבה מעבר לתוכן הלימודי שמתמקדים בו. מה שמלמדים נבחר בקפידה, נוסע ורלוונטי למערכות חינוך שונות, זה לא רלוונטי רק למי שמלמד ותלמיד את החינוך המוזהב. כשאנחנו אומרים המרחב לפיתוח חינוך עתידי, בעצם אנחנו אומרים שאנחנו מזמינים אנשים לתוך מרחב שאנחנו בהחלט קובעים את הכללים שלו, קובעים את התכנים שלו, קובעים את מה שיש שם ומה שלא יהיה שם, אבל אנחנו מזמינים אנשים לבוא ולהביא את המתנות שלהם פנימה ולעזור לנו לפתח מערכת חינוכית מותאמת לילדים של היום, לעולם של היום, לעצמנו של היום, לתמונה של מה ילדים צריכים. אני חושבת שמה שהם יקבלו כאן, שעדיין איננו קיים במקומות אחרים, לפחות לא כתמונה שלמה, זה ההבנה המאוד מעמיקה, מי זה הילד שהם הולכים ללמד, או ילדים, ומי הם כמורים שיעמדו מול הילדים האלה. ואם
מאמץ ורצון טוב, אפשר לרכוש את הכלים ולקבל את התמיכה והרוח הגבית בשביל לעשות את מה שאתה יכול ומה שאתה מאמין שאתה יכול, וזה פשוט מדליק.